אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים ללא ממש סרטון שלי. אבל היום אני רוצה שאתם תכתבו לי בתגובות של כל סרטון שעולה, גם חדש גם ישן. עדיף לא ממש ישן, עדיף בשבוע האחרון, שעלה בשבוע האחרון. אתם צריכים לכתוב לי תגובה של מה אתם רוצים שאני אצייר. אם זה כלבים, חתולים, חיות, דברים ממיתולוגיה, מפלצות ים, ואני אנסה לצייר אותם על קלפים ריקים כאלה. כן. אז אני יכול להראות לכם דוגמה, אז חכו פה רגע. יש לי, טוב, אין לי את הדוגמה הזאת כאן, אבל יש נגיד, זה אמור להיות כלב. אני לא מצייר מושלם, אבל במפלצות אני יחסית טוב, אז תכתבו מה אתם רוצים שאני אצייר. ואני אנסה לצייר על זה על קלף, אני אראה את זה בעוד שורטים שיעלו. זו, כן, הסדרה הזאת. אני אהפוך את זה לסדרה, ויאללה ביי.